בוקר טוב חברים וחברות, אנחנו קודם כל רוצים לומר לכם תודה על הצפיות הרבות במהדורות שלנו ובמיוחד למנויים הרבים שמצטרפים לערוץ היוטיוב שלנו. מי שעוד לא לחץ על הפעמון ונרשם כמנוי בערוץ, זה בדיוק הזמן לעשות את זה, כי גם היום אנחנו נגריל מתנות שוות במיוחד בין המנויים שיעלו בערוץ תגובות על השידור. אמרת מתנות שוות במיוחד, כן. אז הפעם זה מתנה ממני. די! שני מארזי תכשיטים של ג'ולרי פנטזי, אז כתבו בתגובות למה דווקא לכם מגיע את המארז. ועכשיו אנחנו רוצים לפתוח את התוכנית האחרונה של השבוע שצולמה באולפן הסטרילי של ישראל בידור ארוויק, מותג אביסום לבית. תבלו! לירוני, כן. קבלי אימון בזריזות ומהירות. אוקיי. את זה שאגם בוחבוט והצמוד אליאור זנדני נפרדו, כולם יודעים. לא רק יודעים, זה כבר old news. אז זהו, שאולי זה לא כזה old, לפחות לא מבחינת הזמרת המוכשרת. מה זאת אומרת, דן? אתמול העלתה אגם בוחבוט תמונה לסטורי שלה ומיד מחקה. אבל כמובן שאני הספקתי לראות את התמונה, וחשוב מכך לגלות מה הייתה סיבת המחיקה. כמו שאמרתי, זריזות ומהירות. זריזות, מהירות, אבל בלחשוף את האייטם הענתית כמו צו. אולי תספרי לי כבר מה גילית. טוב, אז ככה, מאחורי אגם על השידה בחדר השינה בצבצו להם תמונות משותפות עם האקס. אבל היא לא מחקה את כל התמונות המשותפות שלה עם האינסטגרם? בדיוק, את טובה בחשבון, נכון? נראה לי. אז תעשי את החושבים. את רומזת שהיא לא ממש התגברה לה? אני לא רומזת שום דבר, אני מביאה נתונים ואת תעשי חושבים. אוקיי. בדיוק כמו באייטם הבא. זוכרת שאמרתי לך שתקופת הקורונה זה זמן טוב לשלום עולמי? כן, זוכר. מעולה. אז תראי מה קלטתי עכשיו. את ממש חוש חשבלש. חוש חשבלש זאת אני. ממש. ראיתי שנתן גושן שיתף בסטורי שלו, סטורי של האקסיט. וזה לא סתם אקסיט, אלא שקד כהן. אחות של נועה כהן? כן, בדיוק. יואו, אני עכשיו בכלל בהלם. רגע, מה זה אומר? לא יודעת. כבר אמרתי לך שאני מבינה, מביאה את הנתונים, ואת זאת שצריכה לעשות את החשבון. טוב, עד שאני אגיע לתובנות, תרשי לי לשתף את הצופים בסיפור הבא. מאז שהכרת לי את כל עניין הטיק טוק, אני מודה, אני קצת מכורה, אז במסגרת ההתמכרות אני התחלתי לצפות בטיק טוקים שוב ושוב, אחד אחרי השני, אבל אחד החזקים בתחום הוא ליאם גולן. נו, ליאם, הוא הכי חזק שיש בטיק טוק. כן, כבר אמרת לי על זה בעבר, אבל הטיק טוק שאני רוצה לספר עליו, הוא היה מיוחד במיוחד. מה פספסתי? מצאתי טיק טוק של ליאם גולן, מפרגן לאבא שלו יד. די. מי המלך? אני. סתם, מי המלך? הקדוש ברוך הוא, המלך מקום ראשון, מקום שני אני, מקום שלישי אייל גולן, אייל גולן המלך, מלך אייל גולן, גולן, אייל גולן, אל תתווכחו איתי, אל תתווכחו, פשוט קטסטרופה, קטסטרופה. אוי, סליחה. מגניב! כן. טוב, אחד מלך הזמרים והשני מלך הטיקטוקים. נכון. טוב, אז אחרי שסיפרנו לכם על דחיית הגיוס של המפורסמות, קיבלנו מכם מלא תגובות. אחת המגיבות הייתה לא אחרת מאלין כהן, שעל דחיית גיוסה דיווחנו. נכון, אפילו ראיתי את הפוסט הזה בישראל בידור על הנושא. כן, אלין שנלחמה כדי להתגייס בגלל דלקות קרום המוח, החוזרות ונשנות שיש לה, התבאסה מהדחייה ושלחה לנו סרטון בלעדי בו היא מתייחסת לנושא. איזה מלכה. איישים לכל עוקבים של ישראל בידור, אז אני מקבלת המון הודעות לגבי הגיוס שלי. אז נכון, הייתי אמורה להתגייס מחר, ובעקבות הקורונה והמצב החליטו לדחות לי את הגיוס. חשוב לי להבהיר שאני הולכת להתגייס כמו כולם, אני מקבלת המון הודעות על זה, ואני לא מתכוונת לוותר על הגיוס שלי, נלחמתי המון כדי להתגייס כמו כולם, ובגלל העבר הרפואי שלי אני נמצאת בקבוצת סיכון. מה שהוחלט שהגיוס שלי יידחה, ואני מקווה לטוב ומחכה לזה כל כך. וזהו, ברגע שאני אתגייס, כולכם תדעו, וזה הולך לקרות ממש בקרוב. אוהבת אתכם המון ומוסרת מלא נשיקות. יאללה, שיהיה לך גיוס קל. גיוס קל על לינוש, וזהו, הגענו לטיפ היומי, והיום השפיצית אור שפיץ. לכל העוקבים של ישראל, בידור! טוב, התבקשתי לתת טיפ על איך להתמודד עם הבידוד. חברים, לקחת הכל בפרופורציות, להירגע, לנצל את הזמן הזה לדברים שכל הזמן אנחנו אומרים, אין לנו זמן, אין לנו זמן. לעשות הרבה מתכונים שלי, ולראות ישראל בידור. עד כאן מהדורת החדשות שלנו, ועכשיו נעבור להמשך התוכנית. ועכשיו הוא היה אחד הבולטים בבית האח הגדול העונה, אבל כשבוע לפני הגמר הגדול הוא נאלץ לוותר על המיליון. בוא נאמר שלום לליאור דואק, שכבר הצהיר שהוא לא מתחרט על כלום. היי ליאור, היי. מה שלומך? בסדר. מוזר לראות אותך בפריים אחר.
כן. ליאור, אמרת שאתה מחכה בחוץ לתקווה. אתה באמת חושב שזה יכול להצליח ביניכם? אני חושב שאני בתקווה אמרנו את זה מההתחלה, שמה שקורה באח הגדול זה לא אינדיקציה באמת לחיים האמיתיים, ואני יודע שאני מחכה לה, ונראה לי שהיא גם מחכה לי, ואנחנו ניפגש, ואנחנו ננסה את זה, זה בטוח, אני מקווה שזה יצליח, מקווה מאוד. ליאור, הלכת לצעוק לה מחוץ לבית האח הגדול, למה בעצם הלכת? וואי, מה חטפתי על זה, אתם לא מבינים, כאילו. מה, תספר לנו. לילה לפני זה שמעתי אותה מדברת עם יוסי וגדי, שהיא לא חושבת שאני מחכה לה, והיא התחילה לפקוד, ולאסיף היא אמרה את זה וזה, והיא הייתה ממש ברירה. ולמרות שאמרתי לכל האנשים לא לצאת מהבית, החלטתי שאני מוכרח לעשות לה את זה, ועשיתי את זה, ולמרות כל ההתקפות שאכלתי, לא היה אכפת לי. אני מרגיש כל כך טוב עם עצמי, היא שמעה את זה, וזה פשוט נתן לה בטריות עד יום שבת. אני יודע כמה קשה שם, וכמה צריך את זה, אז זה היה שווה. טוב, אני בטוחה שזה חיזק אותה. איך זה באמת לא לישון לצד תקווה, ככה בבום, בפתאום? וואי, זה תקשיבו, זה קשה. ותראו, אני 3 חודשים ישן לידה, וזה בלתי אפשרי, אני באמת לא ישן, כאילו זה משהו הזוי, רק הלילה ישנתי איזה 6 שעות, אולי מהתרגשות מלדבר איתכם. טוב, ועכשיו יהיה לך הרבה זמן לישון. ליאור, מי אתה חושב שיקח את המיליון? את האמת שאני חושב שירדן ותקווה ישבו על הכיסאות האחרונים, אבל נראה לי שתקווה תעשה את זה. אני מקווה שתקווה תעשה את זה. ליאור, מה דעתך על הסוג של האקסיט שלך, נועם? בכל זאת היא נכנסה בכניסה השנייה. איך אתה רואה את החיבור שלה ככה לניר? וואי, שאלה מתקילה. קודם כל, אני ונועם כאילו יצאנו עד שעד לאיזה 2-3 דייטים כאילו, אנחנו לא היינו הרבה זמן ביחד. אני מת עליה, ילדה חמודה, נדירה, באמת, אין לי מילה רע. מה שהיה לה עם ניר, לא יודע, אני לא ראיתי איזה משהו רציני כל כך שמה, אבל אם היא טוענת שהיא מחכה לו, אז הנה, הוא חזר כאילו, אז בוא נראה אם היא באמת חיכתה לו, כאילו, לא יודע. זה תלוי בהם. מה דעתך על הדעות הפוליטיות של חברך הטוב ניר? למרות שהוא חושב אחרת מאיתנו, או ממני לפחות, המטרות שלו והכוונות שלו הם למען המדינה. הוא מוכיח את זה מגיל 18 עד עכשיו, שכל מה שהוא עשה הוא ויתר על חיי משפחה, ויתר על הכל, לתרום למדינה ולתת כמה שיותר למדינה. אם הוא עושה את זה בדרך שאנחנו מאמינים בה או לא, זה כבר סיפור אחר. אבל הכוונות שלו והדרך שלו זה אך ורק לטובת מדינת ישראל. טוב, האמת שאהבתי את התשובה, כן. ליאור. טוב, עכשיו אפשר לסיים, כן, אפשר ליאור, לסיים, או זהו. או יש לך עוד משהו לא, להגיד. לא, זהו, מספיק. טוב, אז ליאור, תודה רבה שהייתה איתנו. תודה, ליאור. שיהיה לך המון בהצלחה. בהצלחה בהמשך. תודה רבה, תודה, יקר. ביי. ביי. שלום לכם ולכן, צופים יקרים שלנו, אתם עם עוד לייב של ישראל בידוד, מהאולפן הסטרילי של ישראל בידור ואירוויק, מוצרי ביסום לבית, והיום בניחוח לבנדר ושקדים. אני כבר מריחה אותו, אני כבר, אין, כמה אני אוהבת את יום חמישי, במיוחד השעות האלה שכבר, את יודעת, מריחים את הסופש, זה הזמן שהכל נרגע. איך נרגע, לירון, נרגע? אצלנו זה בדיוק הזמן שהכל קם לתחייה. זה הזמן שלנו לעשות קצת פאן לעוקבים בבית. את צודקת, אין, אמרת פאן, אמרת מור סילבר ודנה זרמון! אז בואו נקבל אותה! תנו לנו במרפקים, תנו לנו במרפקים. זה השלום החדש, הכי שווה. תקשיבו למשחק הבא, מה שהולך להיות, אתם הולכים לשים את המטפחות האלה על הראש. מה פתאום? זה לא סטרילי. זה מאוד סטרילי. זה סטרילי, אל תדאגי. למרות שעשו לכם צער. כל היום. ואנחנו הולכים לשים תמונות על הראש שלכם. אתם לא יודעות איזה תמונה יש לכם על הראש, אבל אתם יכולות לגלות את זה על ידי שאלות. של כן ולא בלבד. המנצחת הולכת לזכות בערכת אירוויק מאיתנו. עם ניחוח שווה. כן, ניחוח ממש שווה. אבל תספרי מה המפסידה. המפסידה הולכת לצאת מכאן עם תמונה מחרידה שלה, שותה שייק עוד יותר מחריד. יאללה, דנה, שלי. קדימה, התחלנו. שלי. אוקיי, זה בן או בת? בן. הוא מפורסם? כן. הוא כוכב ריאליטי? כן. השכרה. הוא התחיל את הקריירה מריאליטי? לא. וואליה. זה על זמן. תסתמי. לא, אני לא רוצה להחיץ, נשמה. הוא ספורטאי? 15 שניות. לא כל כך. קצת איתיות. לא כל כך, לא כל כך. רגע, אז למה אני ראשונה? לא כל כך. נו. אוקיי, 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 אוקיי. הוא יוצא האח הגדול? לא. 10. הישרדות? 9. לא. מרוץ המיליון? לא. שיט, ואיזה עוד ריאליטי יש? 4, 3, 2, איי, איי, איי. זוג מנצח. תורידי, תורידי. VIP. אקזם, דנה.
היא ממש הגזימה. אני חושבת ש... מזל שהוא לא צופה בנו. כן, מזל ממש גדול שהוא לא צופה בנו. תסבירי מי זה דנה. בעלה של דנה, גיא. גיא היקר שהיית בזוג מנצח. גיא, אתה חתיך, אני פשוט רציתי להכשיר לדנה. היא פשוט לא נותנת לי את התמונה, כי היא רוצה לשמור את התמונה. אני מרגישה הכי סתובה. עכשיו. בנות, אבל תהיו מפוקסות יותר. תקשיבי, אח חמודה, את שהיא מפוקסת יותר. כן, אני זה קובעת. יאללה. לא. לא. זה ונו, אוקיי. זמר? לא. כתב? לא. מנחה? לא. ריאליטי? לא. דוגמן? לא. מכוער? לא. אבל לא חתיך. לא חתיך? זה וידור שאהבת חיי? לא, לא, לא. זה ילד? זה ילד? יש חתיך. זה ילד? זה ילד? לא. זה בעיה מבוגר? תסתכלי רגע על הצלם שיקלטו את התמונה. כי באמת, אני לא מבינה מה קורה פה. כולם זיהו אותו, נכון? זה בן אדם מבוגר. דנה חמה. זה בן אדם מבוגר. הוא רקדן? לא. לא, בן אדם מבוגר. הוא פוליטיקאי? לא. לא. הוא... מה הוא? מה הוא יכול להיות? הוא איש... מה? שחקן נגיד? הוא שחקן נגיד? איזה חמודה, דנה. הוא שחקן מבוגר. הוא שחקן מבוגר. שחקן מבוגר. הוא ישראלי? כן. כן. הוא ישראלי ושחקן מבוגר. יהודה ברקן? לא, לא. זאב רווח? לא, הוא לילדים, לילדים. הוא לילדים. הוא זמן, אוקיי, מבוגר לילדים. יובל המבולבל? שבע. נגמר הזמן. נגמר הזמן. עכשיו זה רק מדובר בסבא טוביה. תקשיבו, אני מצטערת. יש פה תמונות שהן אולד פשן, וזה לא בשבילי. כוכב ילדים. סבא טוביה, סבא טוביה. שחבל לך. היא גם עזרה לך. אבל זה, בנות, במשחק הבא, עכשיו זה המשחק המכריע גם, אז תהיו מרוכזות. הוא נקרא זהה את המפורסם. אנחנו הולכים להראות לכם תמונות של איברים. איברים בגוף, של בן אדם, של מפורסמים. ואתם צריכים לזהות מי המפורסם. סבבה, ברור, קליל, מהמם. יאללה. ללחוץ על הפעמון, מי שראשונה? עונה. עונה, הזכות שלה. יאללה. אני יודעת מי זאת. כן. עדן אלנה. לא. לא, יש לדנה עכשיו זכות לענות. נטע חמיסטר. נכון. הכבוד. 1-0 לדנה, יאללה, נקסט. של מי הגוף הזה? ברק שמיר. נכון. אני רציתי לייק לפעולה, עשיתי את זה. שזה מדובר בגבר. ברק שמיר, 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 נקסט, נקסט. של מי השכמות האלה? זה לא שכמות, זה גם חזה. אז של מי זה? אנחנו לקראת סיום, אז בנות, תנו לנו... קדימה. רותם סלע? לא. היא... ניסיון אחרון? היא ילדונת. היא ילדונת? שירה לוי? רומי אברג'יל. מה? נקסט. נקסט. מה? טוב, של מי העיניים? עדן פינס. נכון. כל הכבוד, זה היה קל. והתמונה האחרונה... ניצחתי. אפילו הבמאי שלה לא ידעה את זה. שימו לב. אחרון? כן. אסתי גינסבורג. לא. קסניה טול. לא. זה דומה, אבל לא. אילנית לוי, חבר'ה. חברים. מאמי, אני זכיתי. חמודה, תמיד תאר. דנה, את תקבלי את המארז של הרוויק. תודה, מאמי. דיברתי עם הוועדה, אבל תני גם איזה שלוק. אני לא זוכר. לא, מור. הוועדה החליטה שלו. ברור שאת זוכה עם חברה לשתות את השייק הזה. זכית בשם. לחיים, חברים. לחיים. הנה היא טעמה, היא באמת טעמה. בגלל זה היא הגיבה ככה. ברוכים השבים לישראל בידוד לייב, התוכנית שמוסיפה לכם הרבה פלפל לבידוד, בחסות אירווי כמובן, מותג הביסום לבית שמלווה אותנו בכל השידורים המיוחדים שלנו בתקופה הקשה, וזה הזמן לומר להם תודה. אן, את קולטת שזה הלייב האחרון השבוע? יואו, איך הזמן טס שנהנים, מה זה? לגמרי, האמת שכן. אני חייבת להודות שהלייבים שלנו עוזרים גם לי לעבור את התקופה הזאת עם חיוך, לא רק לצופים. את באמת הוצאת לי את המילים מהפה, זה כל מילה שאמרת בסלע. הזמר המזרחי החם ברשת, מושיקו מור. בוא אלינו! מה שלומך? כפיים פה באולפן, חברים. תגיד, משיקו, איך זה באמת להגיע מאפולה? פתאום להתפרסם כל כך, מפרגנים לך שם? זה לא להגיע לאפולה ולהתפרסם כל כך ככה. אני עשיתי דרך של 14 שנים. כן, אבל עדיין, איך עשית את הדרך הזאת? איך אתה מרגיש עם זה? מי מפרגן לך? כמו לקחת פינצטה שמוציאה שערות מהגבות, ולאסוף את הקהל אחד-אחד ככה, ממש. אני באמת אספתי, כאילו עשיתי דרך קשה, בלי ריאליטי, בלי תוכניות, בלי שום דבר אחר. היו זמרים שהופיעו באירועים, נדחפתי, תעלה אותי שיר אחד, ותעלה אותי פה עוד שיר, וחפלות בגינות, וערבי קריוקי, ומה לא. אפילו הזכרתי ללירון מקודם,
שהיא הייתה באפולה, באיזה חינה בבית, לפני איזה כמה שנים. נכון. של בדודה של אליאבי של בעלי. כן, והוא שר שם. איזה עולם קטן. איזה פתיח, איזה מרגש, שחר. שחר, אתה אלוף, תודה לך. אלוף. תותח. אני עדיין רק שלך באופן מעשי, ואת נלחמת בנו כמו קרבות ב-UFC. רשום לך כמו בטאבו על חלקה אצלך בלב, בתור סמטה שכל אדם מול האדם זאב. זה דפוק כל המצב הזה, תגידי איך יוצאים מזה, אתן לך רגש בחזה, קרה כמו סינים. נכנס עכשיו אין ניסה, אוכל סרטים בפס, שמישהו כבר אותך עשב. כי פעם את אוהבת אותי ופעם לא, הלב שלך מתוסבך בסרט משלו, ואין שום דמיון בינינו בעולם, אני טיפוס של חורף את אוהבת ים. שונא אותך איתו, שונא אותי איתך, אז איך זה שאני אוהב אותך? הקטע שעשית לי לא נסלח, זה קטע מלוכלך. הריח של השנתיים ברציפות, אני עכשיו בקריז הולך שבור מעייפות. אכלת אותי כמו מסקרות בשוק הפשפשים, את לא תנוחי עד שלא אפול על הקרשים. הזמנים היום קשים, כי פעם את אוהבת אותי ופעם לא, הלב שלך מתוסבך בסרט משלו, ואין שום דמיון בינינו בעולם, אני טיפוס של חורף, את אוהבת ים. שונא אותך איתו, שונא אותי איתך, הקורונה עשתה לי בלגן במטבח. איזה קטע מלוכלך. תגידי איך יוצאים מזה, אתן לך רגש בחזה, קרה כמו סיבים. נכנס עכשיו בפניסה, אוכל סרטים בבאסה, שמישהו כבר אותך. כי פעם את אוהבת אותי ופעם לא, הלב שלך מתוסבך בסרט משלו, ואין שום דמיון בינינו בעולם, אני טיפוס של חורף, את אוהבת ים. שונא אותך איתו, שונא אותי איתך, איך זה שאני אוהב אותך? הקטע שעשית לי לא נסלח, זה קטע מלוכלך. לפעמים אני מרגיש קרוב, לפעמים אני רחוק, אז הלב שלי מסתובב כמו לוויין של רגשות. אוהב אותך קשות, כל מה שטהור הפך למלוכלך, בינינו את יודעת לא מלך. אבל אמא שלי אוהבת רק אותך, אוהבת רק אותך. תודה רבה למושיקו מור שלנו, תודה רבה לנגן גם, שחר, שניגן איתו. חבל על הזמן הזה, זה הזמן להגיד לכם שבת שלום ותודה רבה. שבת שלום. וגם לכם הצופים בבית. תודה רבה רבה, היה לנו מה זה כיף, יש לך עוד משהו להגיד? היה לנו ממש כיף.